חשיבות ויטמין K2 לבריאות השיניים והחניכיים. שלום, כאן קובי עזרא, המומחה שלכם ברפואה נטורופתית ותזונה טבעית. ויטמין K2 זוכה לתשומת לב על תפקודו הפוטנציאלי בשיפור בריאות השיניים. האומנם יש צורך במחקרים נוספים כדי להבין היטב את ההשפעות הספציפיות שלו על בריאות הפה. ויטמין K2 מוכח כבעל פוטנציאל נוגד חמצון במוח ועשוי להתגלות כדרך חזקה לשמור על זרימת נוזל השיניים הטרנספוגלי. סטרס, לרבות סטרס חמצוני, מגביר את התגובה הדלקתית בגוף. הסוכר לא רק שיכול להגביר את החומציות ואת הייצור של החיידקים, ייצור האנרגיה של החיידקים עצמם, בפה עצמו, אלא הוא יכול גם במקביל להפחית את ההגנה של השן באמצעות איתות אנדוקריני. למעשה ייצור הרוק הוא פונקציה אקסוגנית של בלוטות הרוק. יכולת החציצה של הרוק היא קריטית לניטרול הסביבה בפה. הדבר ממזער את הדמינרליזציה של האמייל ומשפר את המינרלים ומחדש אותם. ויטמין K2, כמו זה שנמצא בגבינות מוצסות, משפר את חציצת הרוק באמצעות השפעתו על הסידן והפוספטים האנאורגניים המופרשים. ישנם מספר סיבות מדוע ויטמין K2 עשוי להועיל לשמור על בריאות השיניים והחניכיים. ויטמין K2 עשוי למנוע אבנית בשן. אבנית השיניים היא צורה קשה של רובד החיידקים, רובד השיניים ותערובת מזון שנדבק על השן, ועם הזמן מתחיל להתקשות. דבר שעם הזמן גם עשוי לגרום למחלות חניכיים ולאשש את השיניים, כלומר לחורים בשיניים. מספר מחקרים מצביעים על כך שוויטמין K2 עשוי לעזור לעכב את היווצרות האבנית הדנטלית, מה שעשוי להפחית את הסיכוי לבעיות בריאות הנ"ל. המנגנון המדויק בו ויטמין K2 עשוי להשפיע על היווצרות האבנית אינו מובן במלואו, ויש צורך במחקר נוסף כדי לבסס קשר סופי. עם זאת, מספר מחקרים הצביעו על כך שוויטמין K2 עשוי למלא תפקיד במניעת הסתיידות ומינרליזציה של הרקמות הרכות, שיכולות לכלול את רובד השיניים גם. כמו גם, ויטמין K2 ידוע בתפקודו בקידום בריאות העצם ובמטאבוליזם של הסידן. הוויטמין עוזר להפעיל חלבונים המווסתים שקיעת סידן בעצמות ובשיניים, מה שעשוי לתרום למינרליזציה חזקה יותר של אמייל השן. וכמה מילים על ויטמין K2 ובריאות החניכיים. אז מסתבר שוויטמין K2 עשוי למלא תפקיד בתמיכה בבריאות החניכיים. מחלת חניכיים היא מצב שכיח המאופיין בדלקת וזיהומים של החניכיים. ויטמין K2 עשוי לסייע לביסות התגובה הדלקתית בחניכיים ולקדם לשיפור ברקמות חניכיים בריאות יותר ויציבות יותר. שימור אמייל השן צריך להיות אחד העדיפויות הגבוהות ביותר שלנו כשאנחנו מדברים על בריאות השיניים. האמייל של השן אינו מכיל תאים חיים. הוא למעשה מבנה מינרלי שמנוהל על ידי המיקרוביום בפה, על החיידקים בפה. התכונות האנטי-דלקתיות של ויטמין K2 מועילות למערכת החיסון. הוכח שהוא מפחית דלקת בכל הגוף באמצעות מנגנונים הבאים: הורדת ייצור סמנים דלקתיים, לרבות לרמה נמוכה יותר, ושליטה בתאי החיסון האחראים לדלקת, והפחתה במספר תאי הפיברובלסט. ויטמין K2 יכול לסייע במניעת היווצרות אבנית בחלק החיצוני של השיניים התוכנות, השיניים העליונות ומאחורי השיניים הקדמיות התחתונות, שהן למעשה רגישות יותר לאבנית עקב נוכחות של כמויות גבוהות של סידן ברוק. ויטמין K2 מוכח כבעל תכונות אנטי-דלקתיות. לדלקת תפקיד משמעותי במחלות החניכיים, והפחתת הדלקת יכולה לסייע בקידום ושמירה על בריאות חניכיים בריאים יותר. ויטמין K2 מעורב בייצור קולגן, שזה חלק מרקמות החיבור למעשה. החלבון קולגן מספק מבנה ותמיכה לרקמות החניכיים, כמו בדומה לרקמות האור שלנו ורקמות חיבור אחרות. סינתזת קולגן נאותה חשובה לשמירה על בריאות החניכיים, כמו על בריאות רקמות אחרות. ויטמין K2 עשוי כנראה גם למנוע עששת, כלומר חורים בשיניים. ויטמין K2 עשוי להיות בעל אפקט מגן מפני עששת, ולמעשה הוצע כי ויטמין K2 יכול להפעיל חלבונים מסוימים המעורבים בתהליך המינרליזציה של השיניים, מה שעשוי לשפר את עמידות השיניים בפני עששת. ויטמין K2, הפועל באופן סינרגיסטי עם הסידן ומינרלים נוספים, הוא כנראה הרכיב החשוב ביותר למניעת עששת, ואף עשוי גם למנוע חורים קטנים שכבר קיימים בשיניים. החלבון אוסטאוקלצין התלוי בוויטמין K2 לצורך הפעולה שלו, לאחר הפעלתו, האוסטאוקלצין מושך סידן מזרם הדם לתוך העצמות והשיניים, כדי לשמור אותם תקינים ללא מחלות. לרוב האנשים בתזונה המודרנית המערבית יש מחסור מסוים בוויטמין K2. חלבון מטריקס GLA
השני מבין החלבונים התלויים בוויטמין K2. הוא חלבון המשתחרר בדנטין, הוא פועל גם על קשירת הסידן בגוף. חלבון מטריקס GLA ואוסטאוקלצין אוספים סידן למטרות שונות. חלבון מטריקס GLA אוסף סידן מכלי הדם, כמו מהלב, מהכליות, כלי דם ששקלו מהפרוסטטה, מאזורים כאלה, וכך גם מונע אבנים בכליות, אבנים בכלי הדם, ויצירות העורקים, ומוודא שהם עוברים לרקמות היעד שלהם, שזה העצמות והשיניים. בשיניים ידוע כי חלבון מטריקס GLA מעורב בתהליך מינרליזציה של השיניים. עם זאת, הוא מעורב גם בתגובה הדלקתית ובתהליך החיסוני בעורקים, כמו עצם ותאי חיסון אחרים. אוסטאוקלצין וחלבון מטריקס GLA תלויים בוויטמין K2, כדי למנוע ולרפא העששת באופן טבעי. אנחנו זקוקים לרמה נאותה של ויטמין K2. ללא ויטמין K2, השיניים שלנו עלולות שלא למקם את המינרלים כראוי. ללא ויטמין K2 כמעט בלתי אפשרי להגיע לבריאות פה אידיאלית ואופטימלית, לבריאות השיניים והחניכיים. ללא ויטמין K2, הסידן עשוי שלא להגיע לשיניים ולעצמות, במקום בו הוא נחוץ להם בפועל. במקום זאת, הוא עלול ועשוי להגיע לעורקים ולשקוע שם, ליצור שם הסתיידות עורקים, או בכליות ליצור אבני כליה וכו'. ויטמינים D3 ו-K2 פועלים יחד באופן סינרגיסטי, במטרה לשאת את הסידן לשיניים ולעצמות, שם הוא יכול להיספק כראוי. חלבון מטריציה GLA תלוי גם כן הוא בוויטמין K2, המוצא לסידן ברקמות הרכות, כולל עורקים וורידים, ואוסטאוקלצין מפנה אותו לשיניים ולעצמות. מכיוון שאוסטאוקלצין הוא חלבון תלוי ויטמין K2, הגברת צריכת ויטמין K2 גורמת לאוסטאוקלצין לעבוד ביעילות רבה יותר. כאשר האוסטאוקלצין מופעל על ידי ויטמין K2, הוא גורם לצמיחת דנטין, טרי, חדש, ורקמות מסוידות שנמצאות בבסיס שכבת האמייל של השיניים, וכאשר דנטין חדש צומח, יש פחות סיכוי להיווצרות חורים בשיניים. שימו לב שהתהליך הנ"ל דורש גם ויטמינים נוספים כגון ויטמין A ו-D. ויטמין K2 חיוני למניעת עששת חורים בשיניים כפי שציינתי. למעשה ויטמינים שמסיסים בשמן הם גורמי מפתח לשיניים חזקות ובריאות יותר באופן טבעי. ללא מספיק ויטמין K2 השיניים שלנו יהיו רגישות יותר לעששת, הם עשויים גם לאבד את יכולת ההתגוננות שלהם מפני חיידקים ולרפא את השיניים מבפנים. בדומה לאופן בו ויטמין K2 משפיע על העצמות, מאמינים שוויטמין K2 עוזר להאט את קצב עיבוד השיניים המתרחש עם העלייה בגיל. ולמעשה כשזה מגיע לעצם נתפע שוויטמין K2 מגדיל למעשה את מסת העצם, וכך גם מונע מצבים כמו אוסטאופורוזיס. ויטמין K2 חשוב ביותר במהלך התפתחות העובר. כאשר אימהות אינן צורכות מספיק מהוויטמין הזה, הסחוס באף של העובר מסתייד מוקדם מדי ועשוי השליש התחתון של הפנים. מצב זה נחשב נדיר יחסית, הוא מכונה דיספלזיה או תסמונת בינדר. כמו גם כנראה שוויטמין K2 הורג חיידקים הגורמים לחורים בשיניים. גורם מפתח אחד בהיווצרות החורים בשיניים הוא למעשה הפרעה במקרוביום בפה שלנו, באותה אוכלוסיית חיידקים שבפה שלנו. הפה שלנו מלא בטריליוני חיידקים. בכל עת חיידקים בריאים הם אלה שעוזרים לגבור על הריח הרע מהפה ולעצור את התקדמות העששת. אך למרבה הצער, נפוץ מאוד שחיידקים הרעים מתרבים על חשבונם של החיידקים הטובים. כאשר זה קורה, החיידקים המזיקים, הרעים במרכאות, עלולים להוביל לעששת השיניים, למחלות חניכיים ולבעיות נוספות אחרות. חשוב לציין שבעוד ויטמין K2 חיוני לבריאות השיניים והחניכיים, הוא לא אמור להחליף את השיטות של היגיינת פה מסורתיות רגילות, כמו צחצוח שיניים, שמירת היגיינה פה, ניקוי הלשון וכו', או ניקוי בחוט דנטלי וכו'. באופן יומיומי, כמו גם ביקור אצל רופא השיניים והשיננית, כדי למנוע מצבי חולי שונים. כמו גם תמיד מומלץ להתייעץ עם איש מקצוע, רופא שיניים, שיננית וכו', במטרה לקבל את הטיפול המתאים לכם באופן אישי. ואם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים לשאול אותי כאן בתגובות למטה ובשמחה אשיב לכם.